טוב. איך אתם מרגישים צומי פה? יאללה חבר'ה, התחלנו. הנגזרות הטריגונומטריות. אנחנו הולכים לחלק את הדיון לשלוש. הנגזרות הטריגונומטריות. יש לנו את הנגזרות הבסיסיות. יש לנו נגזרת עם פונקציה פנימית, ויש לנו נגזרת עם פונקציה פנימית וחזקה. יהיה לנו פה את הביטוי ואת הנגזרת. יהיה לנו פה את הביטוי ואת הנגזרת. יהיה לנו פה את הביטוי ואת הנגזרת. רוצים להתכתב עכשיו על הלוח 12 נוסחאות. סינוס, קוסינוס, טנגנס וקוטנגנס. כמובן, פה אני אוסיף כמה דברים. וכרגיל, לא חייב להיות רק סינוס, יכול להיות K פעמים. כלומר, מספר שכופל אותה. אני לא סתם כותב את זה כפי שאני הולך לכתוב את זה. אני כותב את זה כפי שאני הולך לכתוב את זה, כי זה אמור לעשות לכם סדר בתוך הראש אחר. תכף אנחנו נכתוב כמובן את החוקים, אבל קודם כל את הביטויים, שתראו את ההיררכיה, למה חילקתי את זה כפי שחילקתי. סינוס, אבל לא x, f של x. קוסינוס, אבל לא x, f של x. הנגזרות הן ארוכות, כאשר הרבה מקום? לא. לא. את יכולה גם שנייה לחכות אם את רוצה, ואחרי השורה הראשונה תוכלי... כי אני הולך לעשות לכם משהו. נגזרות עם פונקציה פנימית. ניצן, אם תחכי שנייה, את השורה הזאת אני אמלא איתכם, אחרי זה אני מתכוון רק למלות את אלה, אתם תמלאו את השעה. הכי הרבה, יש לכם זמן, אז ככה, כשגם נתתי עוד 4 דקות, 5 דקות זה יהיה בסדר. וקוטנגנס של f של x. שימו לב, x, ופתאום לא רק x, אלא מה? פונקציה של x, 2x, או 2x ועוד 5, או x בריבוע, וכו' וכו' וכו'. כמובן שגם פה לא לשכוח שתמיד יכול להיות מה? מקדם לפני 2 כאלה או 3. אני מדגיש, k זה מספר. זה לא x, זה מספר. וכמובן הרמה מעל זה, היא סינוס של f של x, אבל גם עם חזקת n. למשל סינוס בשלישית של משהו. או קוסינוס של f של x, אבל בחזקת n. או טנגנס ו-f של x. או קוטנגנס ו-f של x, וכמובן, k כפול, k כפול, k כפול, k כפול. עכשיו אני קודם כל נותן מה שנקרא את נוסחאות הבסיס. נוסחאות הבסיס. קודם כל ברור לכולם שתמיד מה? המקדם נשאר. הוא לא משפיע לנו על הגזירה. מה
הנגזרת של סינוס? קוסינוס. מה הנגזרת של קוסינוס? מינוס סינוס. מה הנגזרת של טנגנס? 1 חלקי קוסינוס בריבוע. מה הנגזרת של קוטנגנס? מינוס 1 חלקי סינוס בריבוע. תזכורת. לא אשכח מקדם מספרים. לא אשכח, לא אסלח, נגזרת פנימית. לא אשכח, טיפול בחזקה. ואלה 3 דברים שאסור לכם כשאתם מגיעים לבחינת הבגרות לשכוח. כן? אתם שוכחים, ויש טעויות בנגזרות. טעויות סתמיות, מיותרות לגמרי, בכל מה שקשור לגזירה. שימו לב, מה פה יהיה? פה יהיה K כפול סינוס F של X, ולא אשכח את הנגזרת הפנימית, אבל כמובן שטעיתי פה בקוסינוס, כמובן שטעיתי. K כפול קוסינוס של F של X, ולא אשכח את מה? את הנגזרת הפנימית. ובואו נשים עליה הרבה נרות נשמה, כדי שתהיה לכם הרבה נשמה בבחינה, ושתפסיקו לשכוח נגזרות פנימיות. כי כמה שאני אומר את זה, כמה פעמים אמרתי את זה במהלך הקורס, מהלך קורסים אחרים, ועדיין אנשים, גם היום אני עובר ביניכם, שוכחים את הנגזרות הפנימיות. זו החלטה שלכם ביניכם לבין עצמכם להפסיק את זה. עוד מעט אתם תשלימו את התמונות. כי אני חושב שאם הבנתם איך זה מתנהל, אז אתם אמורים לגמרי להבין איך השאר מתנהלים. כן. כמובן שסדר הכתיבה לא כל כך חשוב לי, כי זה הכל עם מכפלות. עכשיו אני מבקש את תשומת לבכם לפה. ה-n יורד, כל הביטוי יופיע בחזקת מה? n מינוס 1, וכמובן כל מה שהיה מקודם נשאר. k פעמים מה? קוסינוס f של x, פעמים מה? f תן של x. לא שכחתי את המקדם, לא שכחתי את הנגזרת הפנימית, לא שכחתי את הטיפול בחזקה. טוב. אני חושב שאם בן אדם מתאמן מספיק בנגזרות והראיתי לו את השורה הראשונה והראיתי לו פה את הבסיס, הוא אמור להשלים לבד את הטבלה, אז משימתכם היא להשלים את הטבלה לבד, ואחרי זה אני אשלים אותה. מי שלא יטעה, כבר ללא ספק יתבגר בנוסחאות גזירה, הוא בכיוון הנכון. מי שיטעה, שיעשה את זה שוב פעם וישלם בבית. תכף נמלא ביחד. גיתית, מה שלומך? איך את מרגישה? יותר טוב. ברוכה השבה. תודה. אני מזכיר לכולם שמחר יש תרגול איתי, בגלל שהברזתי לכם ביום שלישי, אז מחר יש תרגול 11:00 עד 14:00, אז אני לא אוכל להגיע ב-10, אני מסיים ב-10:30 בטכניון, אני מגיע לפה ב-11 עד 2 תרגול. עם ערב. ארז והמיקודיות הם עוד... מחר תקחי את המיקודים? לא, שתגיד. והגיעו ספרים של הבחינות, אז תיגשו למזכירות, תברו כמה זה עולה ותיקחו. כן. זה 90 שקל. 90 שקל זה בעד, 90 שקל ותיקחו. מה? בסוף זה עוד פעם כפול פונקציה של x? כן, f של x, סינוס f של x. את הכל פשוט רק הורדת ה-n. רק ה-n יורד. אוקיי. את איתי? כן. זה נשאר כאילו הכל אותו דבר, תחשבי שיש לך משהו רק בחזקה. אני מורידה, כן, כן.
החזקה פה זה הכל מועטה, כאילו זה הטיפול במעריך, וכמובן הטיפול בקוס, בסין ובנגזרת. תסתכלו על ההיררכיה, כבר נתקלנו בהיררכיה כזאת, כשדיברנו על הלוגים ועל הלנים. היה שם בדיוק את הבסיס, היה פנימית, היה חזקה. תעשו, תמלאו ותעשו. כמובן שתוך כדי זה שתעשו, אני רק אדגיש שכל מה שלא נמצא בתוך הנוסחאות האלה, אנחנו לא יודעים לגזור. כמובן שאם K לא יהיה K אלא יהיה X, אז זה כבר נגזרת של מכפלה. נגזרת של מכפלה, F כפול G, או נגזרת של מנה, שימוש כמובן בנוסחאות הקודמות בהחלט ייתכן. בהחלט ייתכן. גם שימוש בזהויות לפעמים יש פה, אבל זה חשוב. בר, תדליקי לנו קצת אוויר. תודה. דרך אגב, אם אתם רוצים חומוס מחר, כמה העלות לבן אדם? אין לי שמץ, צריך לשאול. אפשר לפתח. ב-11 בבוקר. אין פה ב-11 בבוקר ביום שישי. איך אפשר? אין, ואחרי זה עשינו לא כמו מה חלום, אחרי הים. ב-11, למה את מסיימת את הים ב-11 בבוקר? טוב, תחזיר את הכסף. יאללה, סיימו להעתיק, אני מחכה לכם למנות. שכר כניסה. הוא לוקח את העודף לכסף. ברור, יש לי כבר זה בשולחן. שימו לב לנגזרת הבסיס ותמלאו. קדימה. לפי נגזרת הבסיס תמלאים. לא לשכוח פה את המינוסים כמובן. פה ופה יש מינוסים, לא לשכוח אותם. 7. כאילו בקוטש, זה לא משנה בקוסינוס, לא? פה הנגזרת היא מינוס, בקוסינוס. טוב, אז בואו נגזור. K יישאר K, סינוס של F. ויהיה מינוס סינוס של fx. וכמובן לא אשכח את ה-f תג שלי. ומה יהיה לנו פה? K כפול 1 חלקי קוסינוס בריבוע של f של x, ולא אשכח את f תג של x. ופה יהיה לנו k כפול מינוס 1 חלקי סינוס בריבוע f של x, ולא אשכח את f תג של x. מכתיב לי k כפול מינוס סינוס של f של x, לא אשכח את f תג של x, ולא אשכח את החזקה, האין יורד, קוסינוס ב-n מינוס 1 של f של מעולה. k כפול 1 חלקי קוסינוס בריבוע של f של x, לא אשכח את f תג של x, ולא אשכח n כפול טנגנס. רגע, פה רציתי לשאול משהו. כן, בבקשה. הנוסחה הופכת לך, לא נוסחה, בנגזרת של... כן, הרגילה, טנגנס זה הופכת לקוס בריבוע. כן. ושמה, מה אותו עם דבר. ה-n? קוס בריבוע של f של x. אבל מה עם ה-n? אחר כך הוא צריך... אין קשר. אחרי זה יש את ה-n. איך אין קשר? אם יש לי בחזקת 3 זה עדיין, אני מתעלמת כאילו? כן, נגיד יהיה לך טנגנס בשלישית. זה תמיד יהיה לי 1 חלקי קוס בריבוע. תמיד. לא משנה מה. תמיד זה מתחיל עם 1 חלקי קוס בריבוע של f של x. לא משנה כאילו באיזה חזקה זה מתחיל. לא משנה בכלל. כי הנגזרת של הטנגנס היא 1 חלקי קוס בריבוע, ואחרי זה כל הטיפול בשם. כל הטיפול בשם. תגיד למאיה, אם היא מרגישה טוב, מחר ב-11. גם מה יכולה? אוקיי, k כפול מינוס 1 חלקי סינוס בריבוע f של x כפול f תג של x n פעמים קוט
טנגנס n מינוס 1 f של x. יפה. אלה החוקים. אלה החוקים, שימו אותם מול העיניים, כי מן הסתם אני צריך את הלוח, תפסנו את כל הלוח. ועכשיו אנחנו הולכים קצת להתאמן בלגזור. קצת להתאמן בלגזור. תגידו לי מתי סיימתם, מישהו רוצה יכול לצלם את הלוח, זה כמו דף נוסחאות, ואנחנו הולכים להתאמן כרגע בלגזור. אני יכול למחוק? רגע. גיא, אתה לא מצלם? כן, נכון. מתי מתחיל המרתון שלנו? בינואר? תחילתו של ינואר. זאת אומרת שאת תחילת ינואר מסיימת את הרפורמה? כן, בטוח. גרי, תגיד לי את ה... הכל. חבר'ה, את האחרון אני משאיר, כי אני חושב שהוא מכיל את כולם, אז אני אשאיר אותו, בסדר? בסדר. טוב, יאללה, תכתבו במחברות את הדוגמאות, ותנסו לא לטעות. טוב. רק כי ביקשת. יאללה. אני רוצה לגזור את שתי סינוס x. ארז, אחרי שעשיתי נגזרת, אני מותר לי להשתמש בזהויות? כן, תכף אנחנו גם נעשה גם את זה. שתי סינוס x, ועוד קוסינוס x, ועוד טנגנס x. כל זה אני רוצה בבקשה לגזור. כן, מי רוצה לגזור? לא, לבד. לבד, ואז מי רוצה. מה לבד? מה יש לך להתחלה? שימו את דף הנוסחאות מול העיניים, לא צריך לנסות לזכור את זה, עכשיו רק לעשות את זה נכון. אני אגזור את הראשון וזה קל. הנגזרת של סינוס x זה קוסינוס x, שתי קוסינוס x. הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, והנגזרת של טנגנס זה 1 חלקי קוסינוס בריבוע של x. יפה. הלאה. שתי סינוס בריבוע של 2x, ועוד קוסינוס בשלישית של 4x, כל זה טאג. שתי סינוס בריבוע של 2x, ועוד קוסינוס בשלישית של 4x, לא להיבהל מזה שזה ארוך. זה ארוך, אבל מה לעשות, צריך לגזור נכון. זה מתאבות השם והסימן שלו. לא, לא קשור עכשיו לשם והסימן, רק לגזירה. כן, זה ארוך. כינוס עכשיו אני לא רוצה. אני רק רוצה גזירה נכונה. רק גזירה נכונה. כן, מי גוזר? בלי כינוס, רק לשמוע את הגזירה נכון, כן. שתי
2 כפול. קוסינוס של 2x בריבוע. לא, לא, ממש אה, של 2x. לא אכפת לי, את רוצה... שתיים את אני רוצה קודם לפי- מדברת עם הבריבוע. את רוצה לפי הסדר או אני קודם מקשיב לך? מה שאת רוצה? לא, 2 קוסינוס של 2x. 2 קוסינוס של 2x, כן. כפול 2. מעולה. כפול הנגזרת הפנימית שהיא 2. כפול כפול. 4. כפול שתיים. כפול 2. כפול. סינוס. סינוס של 2. רגע, בוא נראה. בסדר. ה-K זה היה ה-K. כן, כן, לא, אני הבנתי. וזה הנגזרת הפנימית, וזה החזקה, וזה ירד. ועוד ועוד, 3 קוסינוס 4x, אוקיי. פחות סינוס של 4x כפול 4. כאילו כפול מינוס רגע, סינוס. 3 קוסינוס בריבוע של 4x, כן. לא? כן, הלאה, כן, כפול כפול. מינוס סינוס של 4x. 4x כפול 4. בסדר גמור. נכון. לא אכפת לי דרך אגב מה אתם כותבים קודם, אבל רק לא לשכוח שום דבר, אוקיי? הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, הנה הנגזרת הפנימית, וכמובן הנה הטיפול בחזקה. אפשר כמובן לסדר את זה, זה לא כרגע מעניין אותי. אוקיי, אחר כך אם תרצו, תסדרו. נגזור של כאילו פה גם נכנס אחרי זה בתרגילים, כל מה שאמרנו על זהויות. ומשוואות וזהויות, כבר נראה. נכון. בהחלט. כן. בואו נגזור את סינוס בשלישית של מינוס x ועוד 2x. כן, מי גוזר? קוסינוס מינוס x נכון, כפול מינוס 1 נכון. כפול 3 סינוס בשנייה מינוס x מעולה. ועוד 2. נכון. סינוס בריבוע 2x ועוד קוסינוס בריבוע 2x. זה לא אחד. שווה ל1 ו-2x. אז מה הנגזרת? נכון? פה כתוב 1 תג. ו1 תג זה כמובן מה? 0. כמובן שמי שלא היה שם לב לזה, היה בסוף גם מגיע ל0, אבל אוכל הרבה יותר קש בדרך. הנה שימוש לזהות. זה זהות מאוד ידועה, ומיידית אתה יכול לגזור את זה. הלאה. שתי סינוס 2x קוסינוס 2x תג. שתי סינוס 2x קוסינוס 2x תג. כן, מה זה? קדימה. תגזרו, תעשו נכון. תרשמו, תפתחו לכם את הזהויות, שיהיה לכם מול העיניים. מה זה שתי סינוס 2x קוסינוס 2x מבחינת זהות? קודם כל זה סינוס של 4x, ומה הנגזרת של סינוס של 4x? קוסינוס 4x כפול 4. נכון, קוסינוס של 4x, ולא לשכוח כפול 4. מעולה. קוסינוס בריבוע 3x פחות סינוס בריבוע 3x.
גוזר? מינוס סינוס 6x כפול 6. נכון, מינוס סינוס 6x. כפול מה? 6, הנגזרת הפנימית. טנגנס בשלישית x ועוד קוטנגנס בריבוע 2x. לאט לאט תעשו לבד. זה בשלישית וגם זה בשנייה שלנו? זה בריבוע וזה בשלישית. זה 2x. טנגנס בשלישית x ועוד קוטנגנס בריבוע של 2x. היום אתה נשאר על הסוף אצלו. לצמצם או להשאיר ככה? לא, אני לא רוצה לצמצם עכשיו בכלל, רק שתעשו נכון את הגזירה. קוסטים של הריבוע. כן, מי גוזר לי? 3 טנגנס x. טנגנס בריבוע בריבוע x, x, כן. סליחה, כפול 1 חלקי קוסינוס בריבוע x, ועוד 2 קוטנגנס 2x, כן. כפול מינוס 1 חלקי סינוס בריבוע 2x, כפול 2. אמת. יופי. הלאה. כמובן שעוד פעם לא מסובך, רוב הדברים נמצאים לכם בתוך הנוסחאות שנתתי לכם. בדרך לחקירת פונקציה. בדרך. למה בדרך? עכשיו אני כותב משהו. כאשר חוקרים פונקציה טריגונומטרית או מבצעים אינטגרלים טריגונומטריים, נתת לך טעימה? אסור להשתמש בזוויות. חייבים לעבור לרדיאן. אין כזה דבר לעשות נגזרות טריגונומטריות בזוויות. זוהי טעות שמורידים עליה כל פעם חצי נקודה. עכשיו אני אגיד איך זה עובד. קודם כל, אנחנו לא עובדים בזוויות. אסור להשתמש בזוויות. חייבים לעבור לרדיאן. מעלית? מעלות ורדיאן. לא יודעת למה חשבתי. degrees and rad. כל 180 מעלות הם פאי רדיאן. כל 360 מעלות הם 2 פאי רדיאן.